מכבי חיפה, מריבור, אלופת סלובניה. הסלובנים בתלבושת סגולה יפתחו במשחק, הם יתקפו את השער שמשמאל, השער שעליו מגן הערב לראשונה, בויאן שרנוב. יופי עכשיו, בדבלשווילי, הולך לרגל שמאל שלו, ובויאן השער! איזה כדור נהדר של דבלשווילי! איזה חטות יש לשחקן הזה עם פתיחת העונה! פעולה מושלמת של דבלשווילי, קבל את הכדור, עובר לרוחב, ביתה יוצאת מהכלל, יורם צריך ליוות הרבה, המגרש לח, הכדור טס, הכדור טס, וכדורים על הרצפה מאוד מאוד קשים לשוער. איזה יופי שזה. זה היקרות. תשמע, הטכניקה של דבלשווילי זה טכניקה מושלמת. אם הייתה לו מהירות, הוא שחקן של פרמר. כדור החוץ, יש אל יד משומר, הקפטן הערב. השופט שורק עונשין! השופט שורק לעונשין מאחל 11 מטר, דבלשווילי. סוחט שם עבירה בתוך הרחבה בכרטיס צהוב במספר 44, אגוס סוארס הברזילאי. בוא נראה עוד פעם בריבלר, זה נראה לי מתנה יפה של השופט. כן, לא נותנים על זה פנדל, זה מתנה יפה של השופט. בוא נראה את זה יותר קרוב. שוב, מתנה יוצאת מן הכלל שלו. סלם, תן להם, שירו מדי חיפה. ולדימיר דבלשווילי מול הכדור, שלושה צעדים, בפנים, 1-0 מכבי חיפה, בתוך הדקה השמינית של המשחק. ולדימיר דבלשווילי. הכובש המצטיין העונה, כבש כמובן גם נגד גורץ. יופי של פתיחה למכבי חיפה. חיפה לא מספיק טובה. אנחנו באנו לפרשן מה שאנחנו רואים. זה לא קבוצה לבתים, בוא נגיד ככה. לא, ברור, לא רוצה, גם היא משממת. אין לה שום אינטרסטיביות. טעות של דוואט חקן. זו הזדמנות עכשיו, ומקוס, והכדור בפנים! ב1-1, הנה שער החוץ. היא לא משעממת, היא מעצבנת. לא, אני ראיתי את זה, שלא תגיד שלא אמרנו, אנחנו ראינו את זה שמכבי חיפה לא משחקת. והסלובנים השתלטו על מרכז שדה. תשמע, הם עשו פה התקפה יפהפייה. נכון. מה קורה למשומר? ארגון אחד לשני. ומה קורה למי שצריך לשמוע את זה? משומר בא לסגירה, אני אראה את זה עוד פעם בריפה, אבל משומר בא לסגירה על החלוץ. הוא היה עם החלוץ, תן לי לראות. הוא שכח אותו. הוא שכח אותו. לא, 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 הקשר האחורי לא רץ עם הקשר שלהם. זה לא נכון, זה סגירה. זה אי אפשר להשאיר את משומר בקטע הזה, אבל עוד פעם עוברים את הוואטחה בקלות. דיברתי עם המסירה הזו. עכשיו משומר הולך לקשר שעשה את הכניסה, ואחד נשאר פתוח, אבל הסיומת יוצאת מן הכלל. זו טכניקה מצוינת בביתה הזו. של מרקוס, אני רואה את זה, הם קבוצה טכנית, קבוצה מאומנת, ומכבי חיפה לא משחקת. ביתה מצוינת לפינה הרחוקה. הנה שריקה. חם לו, מסכן סוארס, רוצה גם כן ככה לשתות משהו קר, נסתיימת לה המחצית הראשונה ב1-1 מעצמה, אתה אומר? ברקו. אני אגיד לך, בשפה של הכדורגלנים אומרים איזה עין דודוביץ' עשה לו. תשמע, אוי אוי אוי, איזה עין הוא עשה לו. 45 דקות הוא כבר בחוץ, מלחוץ כזה הרבה זמן לא ראיתי. דודוביץ', סחטן עליך. עכשיו הוא צריך מישהו פנוי ורד רץ עם הכדור לבד. הנה עכשיו המסירה. טוב, ליאם פולסקי. פולסקי טוב באחד על אחד. הוא עד לשער והכדור חמק מעל המשקוף. פעולה טובה של ליאם פולסקי. אני לא אוהב את הפעולות האלה. זה פעולה סתמית. אם היה גול, אבל זה פעולה סתמית. זה פעולה שבלי להרים את הראש, לבעוט סתם ממצב כזה, הוא ניסה אולי להרים אפילו בכלל. אני לא אוהב, אני מעדיף שמישהו יעשה לו עקיפה. אתה רואה, הוא הרים לו את הראש. נדיר להפקיע משם, אני מעדיף. עכשיו שהוא קיבל את הכדור, המגן הימני משום מה צריך לעשות עקיבה, לקבל פס ולהוציא רוחב. זה בשבילי כדורגל. פעיל מאוד, דיאן מסגר. איזה יופי. כדורגל יפה, כדורגל יפה, והנה לרגל חופשי לגמרי לרגל שמאל. וואו, איזה עצירה. ודבידוביץ' לוקח. איזה עצירה. התמנון חזר. כן, נשמע, הוא התמנון חזר. סגר יפה את נתיב הביתה, הוא עשה מהשם. הוא הציל גול בטוח, מה זה? זה גול בטוח של 1,000,000%. זה הולך לחיבור. מתח את כל האיברים שלו, סכל. מה זה? זה עצירה נהדרת של דבידוביץ'. רק שלא יפרוק כתף. מיקום מצוין. מה? שלא יפרוק כתף. נכנס אותך לשם. כמו שונה בחיים שהוא מקבל את הכדורים במצב כזה. בחיים הוא לא היה פה, אינו כזה דבלשווילי מחיץ ליאם פולסקי, וזה בפנים! זה בפנים, ו2-1 חיפה, ותן ליאם פולסקי בורע את השטר, לא משנה מאיזה כיוון אתה מביא אותו, הוא בא לכדור הזה שניתז אליו, ושם אותו בפנים, ותן ליאם פולסקי מעלה את חיפה ל2-1. זה גול במקרה, שתדע. אוף סייד, קודם כל זה אוף סייד,
וגול במקרה, כי שחקן ש... תראה עכשיו, ממש היבט הכדור, בעטו עליו את הכדור, נכון. הגיע לדבשבילי שבאופסייד, וזה גול במקרה. במכבי חיפה היום לא מגיע לנצח, היום זה גול במקרה. תקל, פועטים על המצ'ה, הגיע לדבשבילי שהיה באופסייד, והוא את הכדור נהדר. כדורגל זה גם שעניין של טעויות. כן, אבל אתה יודע, זה במקרה הגול הזה. אבל דלי אפוסטי כובש. כאשר המשה מתחיל את הפריצה קדימה, דבלשווילי בחוד, ימפולסקי בצד ימין, הכדור הזה לבד, דבלשווילי מכין את עצמו ומשאיר את זה, והמשה ודבלשווילי לא יודעים להחליט ביניהם מי יסיים את המהלך. בדיוק מה שאמרת, דבלשווילי השאיר לו, ובסוף המשה חשב שהוא משאיר לו, ושניהם נחמדים אחד לשני, ובסוף סתם ביתה של המשה. דבלשווילי בא ליבות, ואז הוא ראה שהמשה, ואז ברגע האחרון המשה הכנס את הרגל, אבל זה כבר לא הייתה ביתה, זה היה דחיפה של הכדור. דבלשווילי בישל, אז תעזוב, תן לו ליבות לשער. לא, לא, המשה היה צריך ליבות את זה, אבל דבלשווילי היה מראש היה צריך לעזוב את זה. הוא רצה להכין לעצמו את הכדור לרגל שמאל. כולם שותים מים. גלוק, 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 גלוק. והנה פיליאבסקי חטף באמת נע לכיוון הפרצוף. אפשר לראות את שטף הדם. הוא כבר לא ישן טוב היום בלילה. הנה סיום המשחק, מכבי חיפה מנצחת בסופו של עניין 2-1 את מריבור מסלובניה.